כאילו, אהבה זאת נתינה. אז איך יכול להיות, תסביר לי אתה, שבתוך יחסים כאלה זוגיים, שבו צד אחד נגיד הוא יותר נותן ונותן ונותן, אהבה נשחקת, כאילו אהבה לא מתפתחת. השבוע גם פגשתי זוג כזה, שהאישה כאילו חוותה הרבה משברים בחיים ודיכאון, אחרי לידה וכל מיני כאלה דברים, לא משנה, והגבר היה בעמדה של נתינה במשך קרוב ל-20 שנה, דואג לה ומרגיע אותה, ושומר עליה, ושומר על הילדים, ודואג לבית, ולכאורה, אם האהבה זו נתינה, אז הוא צריך להיות הגבר הכי אוהב בעולם. אני פוגשת מיוס. כאילו הוא הגיע למצב מצידו ומצידה, שזה מה שמעניין. הוא בא ואומר, נמאס לי, אני כבר לא מרגיש אהבה, אני כן מרגיש דאגה. הכי אכפת לי ממנה בעולם, אני רוצה שהיא תהיה שמחה, אני רוצה שיהיה לה טוב, אבל אני כבר לא אוהב. כאילו, אין שם את המקום הזה של התשוקה, של הרגש החזק, של האהבה העמוקה, של אינטימיות עמוקה, לא, זה כאילו, זה סוג של, אתה יודע, מעשה חסד כזה.